Yo hasta lo sacaron a dar. Ahí está el ritmo, la vamos a quitar. כדור חופשי של ברואה סטארה זגרה, סטארה זגורה. אחת אחת! כולם מחכים שהכדור הזה ילך אל קבוצת השחקנים במרחק של 12-13 מטר, אבל הכדור הזה הולך פנימה ואנחנו נרד להפסקה הזאת עם שוויון אחת. שגיאה קשה של דני עמוס, הוא התחיל לגנוב לכיוון הרמה, היה בטוח שהכדור הזה יוגבה. שגיאה קשה שלו, היה חייב לסגור את הפינה הקצרה וסופק כאן את השער הזה בשניות האחרונות של המחצית.